וגם למירי בועדנה שהצטלמה לקמפיין חדש שדווקא גרם לה להיזכר בעבר הרחוק. תפסנו אותה ביום שמשי במיוחד, עם קרטיף ביד ומחשבות על הקולגות ממשחקי השף בלב ובבטן. לצופי אסף גרנית מומלץ מאוד לצפות בכתבה. איזה שמש. איזה מפתיע, אנחנו באמצע פברואר, איך זה קורה הדבר הזה? הזמנתי את זה, אז אני, יש לי יכולות לזמן דברים. למירי בועדנה באמת יש יכולת מדהימה לזמן דברים. אם זה יום קיצי באמצע פברואר, או דווקא קמפיין למותג שהיא גדלה עליו. כשהייתי ילדה קטנה, להוריי לא היה תקציבים באמת גדולים לקניית בגדים. וכל הזמן הייתי מתלבשת כזה דלשמטה. אז באירועים משפחתיים כאלה היו הולכים לאיזה בוטיק בסדרות, שהיה מחזיק כמה פיסים של אריסטו שמט. מאז עברו הרבה מים בנהר. היום יש למירי ובבו שלה שלושה ילדים משל עצמם, שנהנים מתנאים אחרים לגמרי, כמו למשל בית חדש על הים. הוא על גבעה, מאוד שקט שם, מאוד פסטורלי. רואים את הגלים ככה מתנפצים על החול, רואים את הקצף שלהם אפילו. שומעים את הרעש הזה כל הזמן, זה הסאונד. בעיקר אתה לא פוגש שכנים, אין שם כל כך קומוניקציה עם אנשים, ככה שחסר לך מלח, you fucked. אתה צריך עצור! בבקשה. בקרוב תעלה בערוץ 2 תוכנית חדשה בהגשתה, יחד עם החברים ממשחקי השף, מאיר אדוני, מושי קרוט ואסף גרנית. אותו אוכל, food track, עולה תכף ממש אחרי The Voice. זו בעצם תוכנית בת של משחקי השף, שמצולמת לא באולפן, בכל מיני חורים נידחים בארץ. כל תוכנית יש לה קונספט משלה. כל שף מקבל אותו אוכל, למעשה זה בעצם מטבח נייד, ששם הם מבשלים. כל שף מקבל סלב שמצטוות אליו, ומתחרים כצמדים, ממש מגניב, וצחוקים, וקליל, וזורם, ומי שבאמת מחליט האוכל הטעים הוא איזה שף זכה, הם למעשה העם. תגידי, אבל לא נמאס לך מהם כבר די, אחרי כל כך הרבה דברים שעשיתם ביחד? חד משמעית נמאס לי מהם, אבל מה לעשות? הכסף את אומרת שמדבר בסוף. אחר הכסף. אני פשוט נהנית לבוא לעבוד. אז עבודה טפו טפו לא חסר. בית מהסרטים יש, וגם משפחה לתפארת מדינת ישראל. ועדיין, משהו אחד כן חסר. איך זה שאין לך אינסטגרם? בבו לומר שלי. דיין. בחיי. הוא התחיל מזה שאני לא רוצה בשום פנים ואופן שתצלמי את הילדים לאינסטגרם. אמרתי, אוקיי, אז מה נשאר לי לצלם? עצמי, שעמם, רואים אותי כבר מספיק. נופים, כמה אפשר? זה לא אני. אתה מבין, כשיש לי חברה עם אינסטגרם של ידי, אומרת לי, מירי, תעשי כך כזה ונעלה. זה באמת מרגיש לי קצת כזה פמביך. אבל אני יודעת שזה העולם כרגע, וזה מדיום מאוד חשוב, וזה כלי שלך למעריצים ולעוקבים שלך. חד משמעית, אנשים לא צריכים לעבוד. ברגע שיש לך עובדים... סליחה, הגלידה מסתלה אותי. ברגע שיש לך מספיק עוקבים, אתה גם לא צריך לצאת לעבוד. אתה יכול לעבוד מהאינסטגרם. למה לא? לא מכיר? החיים? שונא מתנות יחיה. זה דייביס.